אנחנו בציפורי, כן, למטה מושב ציפורי, שגרים בו בסביבות 200 משפחות היום, בתוכם 70 בעלי משק חקלאי. היה בה החל משמר רומאי. קורקום, שורש המרפא שמשמש היום לדלקות, נוגד סרטן, לבעיות מפרקים, והנה הפרח שלו מסתתר כאן כל כך יפה בבסיס הצמח. וכאן מורינגה אוליפרה, מורינגה מחונפת, העץ, עץ המרפא שהגיע אלינו מהודו, מהמזרח, מפיליפינים, מתאילנד, שם הוא מאוד מוכר ומאוד מבוקש, וגם כאן המון אנשים התחילו להשתמש בו לתוספי תזונה, לדלקות פרקים, להורדת לחץ דם, לבעיות של סוכר. מוזמנים פשוט ללעוס עלים. גינקו בילובה עם העלים המיוחדים שלו שדומים ללב, מחולקים לשתי עונות, הוא שריד מאובן חי של משפחה גדולה של צמחים שכיסתה את כדור הארץ לפני 300-400 מיליון שנה. הסמבוק השחור, או סמבוקוס ניגרה, כמו שהוא נקרא בלטינית, הוא למעשה עץ מחושף, שבבסיסו, בבסיס הגזע, שוכנת מכשפה בשם הילדגרד. זה שיח שהוא לא מפתח גזע אחד, אלא סבך של גזעים. קשוטנית היא צמח מרפא מעולה שמסייע לאנשים שסובלים מנדודי שינה, מחרדות, וגם עוזר לתת לבירה את טעמה הטוב. ארטמיס היא הייתה אלת הציד ואלת הירח במיתולוגיה היוונית, והיא נתנה את השם לכל הלענות למיני הארטמיסיה, וכאן ניתנו על הענה השיחנית, השיבה, שמוכרת ואהובה על עולים מצפון אפריקה, והיום גם על הרבה אחרים, תה נהדר, חליטה נהדרת לחורף. מה זה הדבר הזה? מי מזהה? אוקיי. לענה? איזה לענה? לענת המדבר, מה שנקרא בערבית שיח, אחד מצמחי הבסיס ברפואה הבדואית, אולי הצמח החשוב ביותר. והנה איתנו אחינצאה, הקיפודנית הארגמנית, מין שהגיע אלינו מצפון אמריקה. והיה שם בשימוש, והיום גם בעולם המערבי, משימוש מאוד רחב לחיזוק המערכת החיסונית, למחלות חורף, מחלות זיהומיות ועוד. כן, לא צמח מרפא מאוד מבוקש, אבל במי שמצוי באיירוודה, הוא אחד מהצמחים החשובים.